פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת תרומה היא הראשונה מתוך ארבע פרשות שעוסקות לגבי מלאכת המשכן. יש לנו פרשת תרומה, פרשת תצווה, חצי מפרשת כי תישא ויקל פקודי. בדרך כלל בשנה רגילה, בשבתות האלה אנחנו גם עוסקים בפרשת שקלים, בפרשת זכור, אבל היות והשנה היא שנה מעוברת, אז יש לנו ארבע שבתות לעסוק בנושא המשכן, ובעזרת השם נדבר בשבועות הקרובים בנושא המשכן וכליו. לפני שנתחיל לעסוק בענייני המשכן, הייתי רוצה קודם כל להקדים את המחלוקת בדברי חז"ל, האם הציווי לעשות משכן הגיע בעקבות חטא העגל, או שהציווי לעשות משכן היה רצונו של הקדוש ברוך הוא מראשית הבריאה. רש"י בפרשת כי תישא על הפסוק ויתן אל משה ככלותו לדבר איתו, אומר רש"י, פרשת כי תישא, פרק ל"א, פסוק י"ח: אין מוקדם ומאוחר בתורה. מעשה העגל קודם לציווי מלאכת המשכן ימים רבים, שהרי בי"ז בתמוז נשתברו הלוחות, וביום הכיפורים נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל, ולמחרת התחילו בנדבת המשכן, והוקם בראש חודש ניסן. אם ככה, אומר כאן רש"י שכל הציווי לעשות משכן מגיע בגלל חטא העגל. הציווי לעשות משכן בא למחרת יום הכיפורים, והוא בא בעקבות חטא העגל. במדרש תנחומה, בפרשת השבוע, באות חטא, אומר המדרש על הפסוק ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, מביא המדרש פחות או יותר כמו רש"י, רק כדאי שנקרא את הדברים בפנים. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אמתי נאמרה למשה הפרשה הזו של משכן? ביום הכיפורים עצמו. אף על פי שפרשת המשכן קודמת למעשה העגל, הרי על מעשה העגל נקרא רק בפרשת כי תישא בעוד שבועיים, בעוד שלוש שבתות רק נגיע לשם. אמר רבי יהודה ברבי שלום, אין מוקדם ומאוחר בתורה, שנאמר נאום מעגלותיה לא תדע, מטולטלות הם שביליה של תורה ופרשיותיה. אומר המדרש, ביום הכיפורים נאמר למשה ועשו לי מקדש. מניין? שכן עלה משה בשישה בסיוון, והיה שם 40 יום ו-40 לילה, והוא חזר בחזרה ב-17 בתמוז, ואחרי זה הוא עלה למחרת לעוד 40 יום, ונשאר שם עוד 40 יום, הרי 120 יום. וכן אתה מוצא שביום הכיפורים נתכפר להם, ובו ביום אמר לו הקדוש ברוך הוא ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. למה? כדי שידעו כל האומות שנתכפר להם על מעשה העגל. ולכך נקרא משכן העדות, שהוא עדות לכל באי העולם, שהקדוש ברוך הוא שוכן במקדשכם. אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא זהב שבמשכן ויכפר על זהב שנעשה בו העגל. יוצא, על פי דברי המדרש כאן, במה שרש"י מביא, שכל הציווי לעשות משכן בא בעקבות חטא העגל. שייתכן שאלמלא היה חטא העגל, לא היינו מצטווים לעשות משכן, כך משמע מדברי חז"ל. רש"י בפרשת כי תישא ומדרש תנחומה כאן בפרשה. למרות שישנם מדרשי חז"ל אחרים שאומרים שכבר מראשית הבריאה הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לו מקום כאן להשרות את שכינתו כאן בעולם הזה. במדרש רבה במדבר הבא, פרשה י"ד אות ו', אומר המדרש, אמר רבי יהושע, תנאים עשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל עד שהם במצרים, שאינו מוציאה משם, אלא על מנת שיעשו לו משכן וישרה שכינתו ביניהם, כמו שנאמר, וידעו כי אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לשוכני בתוכם. אומר המדרש, על מנת לשוכני בתוכם. הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים, והתנאי היה על מנת שיעשו לו משכן. אותו דבר אומר המדרש על הפסוק ויהי ביום השמיני, אומרים חז"ל, רב אמר, דבר שלא היה משנברא העולם עד עכשיו נעשה באותו יום, הכוונה ליום שבו נחנך המשכן ביום ראש חודש בניסן. משנברא העולם ועד אותה שעה לא שרתה שכינה בתחתונים, אלא משהוקם המשכן נאמר ויהי
דבר של חידוש, ויהי דלשון התפעלות, קרא מה קרה, אומר המדרש, הכוונה להשראת השכינה. רשבי אומר, דבר שהיה הוא פסק וחזר לכמות שהיה, שכן אתה אומר, בתחילת בריאתו של עולם שרתה שכינה בתחתונים, כמו שכתוב, וישמעו את כל השם אלוקים מתהלך בגן, אז הקדוש ברוך הוא כבר היה כאן, כיוון שנסתלקה השכינה בעת שחטא האדם, שוב לא ירדה עד שהוקם המשכן. לפיכך כתיב ויהי, דבר שהיה הוא פסק ימים הרבה, וחזר לכמות שהיה. זאת אומרת, אליבא דה המדרש הזה, הקדוש ברוך הוא מראשית הבריאה רצה שתהיה כאן השראת שכינה, ומראשית הבריאה ביום הראשון הוא גם ירד, הכוונה לראש השנה, הוא גם היה והסתובב כאן בגן, רק בעקבות חטא אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא סילק את השכינה שלו. כך תמצאו ברבנו האבן עזרא בפרשת תצווה, פרשה חפתת עוד פסוק מנבב. אומר האבן עזרא, ושכנתי בתוך בני ישראל והייתי לכם לאלוקים, וידעו כי אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. אומר האבן עזרא, וידעו, הטעם אז ידעו, כי לא הוצאתי אותם ממצרים רק בעבור שיעשו לי משכן ושכנתי בתוכם. כל המטרה ליציאת מצרים, מה המטרה שלה? הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו על מנת שנעשה משכן. אלה הדברים של האבן עזרא. הרבנו בחיי בפרשת תצווה על אותו פסוק, כותב לנו הרבנו בחיי, כי ההוצאה הזאת הייתה על מנת לשוכני בתוכם, כאילולי כן לא היה מוציאם. כותב רבנו בחיי, וכן מצאתי במדרש תהילים, בפסוק בצאת ישראל ממצרים, רבי יהושע בלוי אמר, בזכות המשכן נגלו ישראל ממצרים. כל מה שעם ישראל נגל ממצרים היה בהבטחה שהקדוש ברוך הוא קיבל מעם ישראל, שמיצו ממצרים הם יבנו משכן. אני רוצה להזכיר עוד שני מדרשים, ומזה נתחיל בעזרת השם לדבר על הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו. במדרש שמופיע במדבר הבא בפרשת נשא, פרשה י' ג' עוד ו', אומר המדרש על הפסוק ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב למטה יהודה. שואלים חז"ל, למה כתוב ויהי המקריב ביום הראשון? אומר המדרש, נקרא את הלשון שלו בפנים, מן היום הראשון שברא הקדוש ברוך הוא את העולם נתאבה לדור עם בריאותיו בתחתונים. מהיום הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הוא רצה להשרות את שכינתו כאן בעולם הזה. ראה איך כתיב בבריאת העולם, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. שואל המדרש, למה כתוב יום אחד? יום ראשון אינו אומר. אם אומר יום אחד, היה לו לומר יום שניים, יום שלושה. למה אומר יום אחד ואחרי זה יום שני, יום שלישי? אומר המדרש, עד הקדוש ברוך הוא היה יחידי בעולמו, נתאבה לדור עם בריאותיו התחתונים ולא עשה כן. כיוון שהוקם המשכן והשרה בו הקדוש ברוך הוא שכינתו, ובאו נשיאים להקריב, אמר הקדוש ברוך הוא, ייכתב שביום זה נברא העולם. זה מה שכתוב, ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב, אז הושלם היום הראשון של הבריאה. ביום הראשון של הבריאה כתוב, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. אז אם ככה הוא לא ממשיך, למה יום שניים, יום שלושה? יום אחד, כי זה היה היום שעדיין לא הושלם. מתי הושלמה הבריאה? הבריאה הושלמה ביום שהקריב נחשון בן עמינדב את הקורבן הראשון, זה היה השלמת הבריאה. במדרש רבה, במדבר רבה, פרשה י' ג' אות א', אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא לאחר החטא של אדם הראשון סילק את שכינתו. לאחר החטא הוא עלה מהקרקע, מהעולם הזה הוא עלה לרקיע הראשון. ככל שאנשים חטאו יותר, ככה הוא התרומם יותר גבוה והתרחק מן התחתונים. אומר המדרש, כיוון שחטא אדם נסתלקה שכינה ועלתה לרקיע הראשון. חטא קין עלה לרקיע השני. דור אנוש לשלישי, חטאו דור המבול הרביעי, דור הפלגה לחמישי, סדומיים לשישי, חטאו מצרים והגיע לרקיע השביעי. כשבאו הצדיקים, הם הורידו את השכינה חזרה למטה. אברהם הוריד אותו משביעי לשישי, יצחק משישי לחמישי, וככה ירד יצחק אבינו, יעקב אבינו, לוי, אמרם, לוי, קהת, אמרם ומשה. משה הרזיר בחזרה את השכינה כאן לעולם הזה, דברי מדרש. אנחנו השבת לא נקרא הפטרה של פרשת תרומה.
היות והשבת זה בעזר השם יהיה שבת ראש חודש, וקוראים את ההפטרה של שבת ראש חודש, אז אנחנו לא נקרא את ההפטרה של ההפטרה של פרשת תרומה שעוסקת לגבי בניית המקדש. אבל למרות שלא נקרא את ההפטרה הזאת, אלא נקרא את ההפטרה של השמיים כיסאי, הייתי רוצה ברשותכם כן לעסוק בעניין ההפטרה של פרשת תרומה, ולהגיע להגבלה שבין המשכן לבין המקדש. ואני אגיד למה אני מתכוון ביסודם של דברים. ישנו מדרש שאני לא מצאתי את מקומו, אבל הערות דבש מביא אותו. ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, אומר המדרש, ויהי ערב זה משכן משה, ויהי בוקר זה מקדש שלמה, יום אחד זה בניין עזרא. והיה ביום ההוא לא יום ולא לילה, זה בניין שיעתיד להיבנות בעזרת השם במהרה בימינו אמן. כך מביא היערות ודברי מדרש. וכאשר הקדוש ברוך הוא מצווה לבנות את המשכן שנקרא ויהי ערב, הוא מצווה להביא 13 פריטים לבניית המשכן. כך הרש"י מביא, הוא מונה שיש שם 13 פריטים, למרות שאם תספור את הפריטים האלה תמצא יותר מ-13, תמצא בהם תתווה פריטים. כך שואלים, כרמנו בחיה שואל מי את השאלה הזאת. רש"י כותב 13 במניין תמצא, אבל גם מדרש תנחומה כותב שיש 13. בין הפריטים שמופיעים שם, זהב, כסף ונחושת, חלד וארגמן ותולעת שנים ושש ועיזים ואורות אלים ודמים וכו'. אומר רבנו בחיה, יש שלושה סוגים של מתכות ושלושה סוגים של צמר. שלושת סוגי המתכות זה זהב, כסף ונחושת, שלושת סוגי הצמר זה תכלת, ארגמן ועיזים. כל פריט מפריטי המשכן שנצטווינו להביא מרמז לדבר מסוים. מי שרוצה יעיין במדרש, מדרש רבה, מדרש תנחומה, כל פריט שמופיע שם יש לו מקור, יש לו סיבה. מה הקשר שלו, מה המהות שלו, צריך לדעת לקרוא את הדברים בפנים כדי להבין כל קטע, כל פריט שמופיע בפריטי המשכן למה הוא רומז. אנחנו היינו רוצים לעמוד היום על שלושת סוגי המתכות של זהב, כסף ונחושת, ולגבי הדבר נוסף שמופיע בסוגי המתכות שלא מופיע כאן, וקצת היינו רוצים להרחיב. בראש ובראשונה נאמר דבר שכתוב במפרשי הדרוש: זהב, כסף ונחושת, אומרים המפרשים, אלה שלושה סוגים של נתינות. חז"ל מציינים שישנם שלושה סוגים שאדם נותן: יש נתינה שנקראת זהב, יש נתינה שנקראת נתינת כסף, ונתינה שנקראת נחושת. לגבי סוג הנתינה שאדם נותן, אומר המדרש, נתינת הזהב זה ראשי תיבות זה הנותן בריא. האדם נמצא בשיא אונו, בשיא כוחו, ברוך השם מתפרנס טוב ומפזר את הכסף לצדקה, זה נקרא נתינת הזהב. יש נתינה שנקראת נחושת, נקראת כסף. הנתינה של כסף, אומרים חז"ל, כשיש סכנה פודה. הוא מרגיש שהוא במצוקה, מישהו התלבש עליו, מס הכנסה, או שיש לו, תפסו אותו במהירות, הוא נסע מעבר למותר, או שיש לו בעיות מסוימות. אז הוא כשיש סכנה אומר, ריבונו של עולם, הנה אני נותן לך 20,000 שקל, תסדר ריבונו של עולם שהשופט הזה ידון אותי לטובה. זה כשיש סכנה פודה. זה נתינה פחותה מאשר נתינת הזהב. הנתינה השלישית הוא, נמצא חולה שאמר תנו, זה נחושת. אדם רחמנא ליצלן הלך לבדיקות, התברר שהוא עומד לסיים את חייו, אז הוא אומר, מה, אני עכשיו ישיר לילדים שלי את הכסף כדי שיריבו ביניהם, ואחרי זה יגידו שהייתי סנילי ואני לא ידעתי למי אני מתכוון לתת, אז בואו אני אתן את זה כשאני בריא, ולא יגידו שאני לא נורמלי, ויגידו לשופט ששמע הוא כתב את זה, הכריחו אותו. שהידיים שלו עוד חמות, הוא מחלק צדקה, אז למרות שזאת צדקה, אבל זאת נקראת נתינה של נחושת. בפריטים האלה שנמצאים כאן, באים חז"ל ודנים, למה ציווה הקדוש ברוך הוא לקחת רק שלושה סוגי מתכות, ואין סוג נוסף של מתכת שלא מנויה כאן? אני מדבר על מתכת ששמה ברזל. הברזל לא מופיע לא במלאכת המשכן ולא במלאכת המקדש. לברזל אסור להיכנס למלאכת המקדש ולמלאכת המשכן. כדי להבין מה מונח כאן, קודם כל נקדים הקדמה. במדרש תנחומה, פרשת השבוע, אות זין, אומר המדרש, זהב כנגד מלכות בבל, כסף כנגד מלכות מדי, נחושת כנגד מלכות יוון. מה כנגד מלכות אדום?
ההיגיון היה אומר שהברזל הוא כנגד מלכות אדום. למה? למי שזוכר או שקרא פעם ספר דניאל, יודע שדניאל ראה בחלומו איזשהו דמות מפלצתית שהראש שלה עשוי מזהב, החזה והידיים עשוי מכסף, האגן עשוי מנחושת, והרגליים עשוי מתערובת של ברזל וחרס. תערובת. תערובת של שני סוגים. העיקר שלו הוא ברזל, הרגליים שלו עומדות על ברזל. כשדניאל פתר לו את החלום המפלצתי הזה, הוא אמר לו, הראש של הזהב זה אתה. אתה הראש, אתה ראש המלכויות, הראש שלך עשוי מזהב. המלכות שתבוא אחריך זו מלכות מדי, זה החזה והזרועות. המלכות שתבוא לאחר מכן, זה נחושת, זה מלכות יוון, זה האגן. הרגליים שראית זה מלכות אדום. זה המלכות האחרונה, המלכות אדום. אומר המדרש, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב כנגד מלכות בבל. דכתיב בה אנטו רישא דדהבה. זה הפתרון של דניאל בפרק ב', אתה, הוא אומר לו, אתה בבל, הראש שלך הוא מזהב. כסף כנגד מלכות מדי, דכתיב בעשרת אלפים כיכר כסף. נחושת כנגד מלכות יוון, שהיא פחותה מכולם. ואורות אילים מאודמים כנגד מלכות אדום, שנאמר ויצא הראשון אדמוני. על פי מה שאמרנו עכשיו, שבפתרון החלום של דניאל, הרגליים היו עשויים מברזל, ויות והקדוש ברוך הוא לקח כל פריט כאן במלאכת המשכן כנגד מלכות מסוימת, היו צריכים להיות גם ברזל במשכן כנגד העניין של מלכות אדום. אבל הקדוש ברוך הוא ציווה להביא במקום העניין הזה של אורות, במקום העניין של ברזל, ציווה הקדוש ברוך הוא להביא אורות אילים מאודמים. אמר הקדוש ברוך הוא, אף על פי שאתם רואים ארבע מלכויות מתגרות ובאות עליכם, אני מצמיח לכם ישועה מתוך השיעבוד. מה כתיב אחריו? שמן למאור, זה מלך המשיח. השמן הוא המסמן את מלך המשיח, שנאמר, שם אצמיח קרן לדוד, ערכתי נר למשיחי. אומר המדרש, ודניאל היה רואה ארבע מלכויות, הוא מתיירא, הוא פחד. ואז שהוא פתר לו את החלום, אמר לו, אנטו רישא דדהבה, חדוי יודרוי דחשף, זוהי מלכות מדי, ובטרח תקום מלכה אחרי, וזה מאוי ויחתי דנחש, זו מלכות יוון, ומלכות ליטה אחרא דנחשה, דשלט בכל ערא, שוקוי דיפרזל, השקיים שלו עשויים מברזל, זו מלכות רביעית, היא מלכות אדום, ומלכו רביעה תהבת כיפה כפרזלה. המלכות הזאת היא חזקה כמו ברזל, יהיה מושל בכל הארץ כברזל, שהוא מהדק את כולה. עד כאן הקטע שקשור אלינו בדברי המדרש. הקדוש ברוך הוא לא מרשה להכניס לבית המקדש ולמשכן ברזל, אף על פי שזה כנגד אדום, לקח הקדוש ברוך הוא בציווה להביא אורות אילים מאודמים, שהם יהיו כנגד אדום, לא ברזל. לפני שנמשיך הלאה, נאמר יסוד נפלא, שעומד עליו השם משמואל בפרשת השבוע. השם משמואל עומד, שכמו שישנם שלושה סוגים של מתכות כנגד שלושת הגלויות, ואורות אילים מאודמים הוא כנגד אדום, יש ארבעה סוגי בעלי חיים שמדברת עליהם התורה גם בפרשת שמיני וגם בפרשת ראה, שהם כנגד הגלויות. ארבעת בעלי החיים האלה, אומרת התורה, כל בעלי החיים יש להם או שני סימני טהרה או שאין להם סימני טהרה. אם יש להם סימן טהרה שהוא מעלה גרה או מפריש פרסה, הוא כשר לאכילה. אם אין בו את הסימנים האלה, אז אין בו שום סימן טהרה, הוא טמא. ישנם ארבעה בעלי חיים חריגים בעניין הזה. בעלי החיים הם גמל, שפן, ארנבת וחזיר. לכל אחד מהם יש סימן טהרה אחד. בפרשת ראה מחברת התורה שלושה בעלי חיים בפסוק אחד, ובעל חיים נוסף בפסוק נפרד. אומרת התורה, את הגמל, את הארנבת ואת השפן לא תאכלו, למה? כי מעלה גרה המה ופרסה לא יפריסו, טמאים הם לכם. שלושת בעלי החיים האלה הם מעלה גרה, אבל הם לא מפריסי פרסה. בפסוק נפרד, את החזיר כי מפריס פרסה הוא, ולא גרה, טמא הוא לכם. החזיר הוא להפך, הוא לא מעלה גרה, אבל הוא מפריס פרסה. חז"ל אומרים שהחזיר נוהג להראות את הטלפיים שלו ואומר, ראו כי כשר אני, ועשיו שהוא אדום, הוא נמשל לחזיר, אז הוא מראה לכולם שהוא בסדר.
הוא אומר, הוא בא לאבא שלו ואומר לו איך מאסרים את המלח, איך מאסרים את התבן. הוא רוצה להראות לכולם שהוא בסדר, הוא גם היה בכיבוד אב ואם, הוא היה נחשב לאדם מיוחד מאוד. אז כל המהות שלו הוא חיצוני. אומר השם משמואל, על פי זה תבין טוב, ברזל לא נדמה אדום במשכן, הוא נשמע לאורות אילים מאודמים. מה ההבדל בין זהב כסף ונחושת לאורות אילים מאודמים? זהב כסף ונחושת נכנסו לתוך המשכן פנימה, אורות אילים מאודמים היה רק מעטפת חיצונית של המשכן, הוא לא נכנס למשכן. מה ההבדל בין כסף, זהב ונחושת שנכנס למשכן, ואילו אורות אילים מאודמים זה רק חיצוני? אומר השם משמואל, פשוט מאוד, כי סימני הטהרה של בעלי החיים שמסמנים את אותם מלכויות, שחזל במדרש אומרים, בבל כנגד גמל, שפן כנגד מדי, וארנבת כנגד יוון, שהרי אשתו של תלמל המלך קראו לה ארנבת, כפי שידוע לכולם, והחזיר הוא כנגד אדום, ולמה נקרא שמו חזיר, אומר המדרש? כי הוא עתיד להחזיר את המלכות שלו למשיח. אם ככה, לכן הוא נקרא בשם חזיר, ולכן הוא גם מקבל פסוק בפני עצמו בגלל החשיבות שלו, כי הוא את כתר המלכות אמור להחזיר למשיח. אם אלה הם פני הדברים, אנחנו יכולים להבין מדוע שלושת בעלי החיים הם בנפרד, ואילו החזיר הוא בנפרד. כי הגמל, השפן והארנבת הם מעלי גירה ולא מפריסי פרסה, ואילו החזיר הוא בדיוק להפך, הוא מפריס פרסה ולא מעלי גירה. אומר השם משמואל, מה ההבדל ביניהם? זה ההבדל. שלושת בעלי החיים יש להם סימן טהרה פנימי ולא חיצוני. אז אם יש להם סימן טהרה פנימי, הם הורשו להיכנס לתוך המשכן פנימה. החזיר שאין לו סימן טהרה פנימי, וסימן הטהרה שלו הוא חיצוני, אז הוא לא הותר להיכנס לתוך המשכן פנימה. איפה הוא נמצא? הוא נמצא באורות אילים מאודמים. איפה נמצאים האורות אילים מאודמים? זה מכסה חיצוני. וגם המכסה החיצוני הזה מכוסה מעליו במכסה אור תחש, שגם לא רואים אותו. אבל זה נושא בפני עצמו שצריך להגיע לתחש. יוצא שגם אורות אילים מאודמים, שהוא כנגד אדום, הוא במעטפת החיצונית של המשכן. לא נותנים לו כניסה אל הקדושה. הוא נמצא מבחוץ, ולכן רק שלושת המתכות האלה של כסף, זהב ונחושת, שהם כנגד שלושת המלכויות של בבל, מדי ויוון, שהם כנגד הגמל, השפן והארנבת, שהסימן טהרה שלהם הם פנימים, לכן הוא הותר להיכנס לתוך המשכן פנימה. טוב, בא כאן הכלי יקר בפרשה ושואל, מה פירוש הדבר בדברי המדרש? זהב כנגד בבל, כסף כנגד מדי, נחושת כנגד יוון. מה זה כנגד? כשהוא מדבר על המשיח, אז הוא לא אומר שמן למאור כנגד המשיח. המשיח זה שמן המאור, למה שם זה לא מופיע כנגד? שאלה נוספת הוא שואל, למה הקדוש ברוך הוא הראה לנבוכדנצר את הארבע גלויות? מה זה מעניין את נבוכדנצר, מי עתיד לבוא? כזה מין חלום שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנבוכדנצר ומראה לו את הזהב ואת הכסף ואת הנחושת, מה מונח בזה? אומר הקליוקו כאן בפרשה, והיות ומי שעוד לא התפלל ערבית, אז עדיין לא דחה להגיד יעלה ויבוא, אבל היום כבר א' דראש חודש אדר א' בסייעתא דשמיא. אז מי שנכנס עוד אור מרבין בשמחה, השאלה אם זה נאמר רק לאדר ראשון, אדר שני או גם לאדר ראשון, בוא נחמיר בעניין הזה, שנהיה בשמחה תומית, אז אם אלה נתחיל אותו כבר מעכשיו. רק צריך לדעת בדיוק מה זה השמחה, ככתוב כשם שממעטים בשמחה מי שנכנס אב, כך מרבין בשמחה מי שנכנס אדר. אז צריך לדעת מה זה נקרא כשם שממעטים מי שנכנס אב, צריך לדעת מה אנחנו ממעטים שם. שם יש תהליך שממעטים, לאט לאט זה יורד, בהתחלה לא שום לא עושים שמחות, ואחרי זה, זה כבר לא עושים כביסה, ואחרי זה יש תהליך של, שיש תהליך. כאן לא כתוב שום דבר, כשם שממעטים כך מי שנכנס אדר, מה עושים? מתחילים לקפוץ? מה בדיוק עושים? שותים עוד 777? מה בדיוק צריך לעשות בשביל השמחה הזאת? טוב, צריך לפעם לדבר על זה, מה זה מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. בכל אופן, נכנסנו לאדר. כתוב בגמרא במסכת מגילה, אומרת הגמרא, אומר איש לוקיש, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שעתיד הקדוש ברוך הוא לשקול שקלים על ישראל, לפיכך הקדים שקליהם לשקלי המן. באחד באדר משמיעים את השקלים, אומרת המשנה, ולכן החל מראש חודש אדר היו מתחילים לאסוף כסף לתרומות הקורבנות לשנה החדשה. אמר הקדוש ברוך הוא, הקדימו שקליכם לשקולו. אנחנו כבר תומים, מי המשקול אנחנו כבר תומים באחד באדר. העניין של הומון היה בין בייס ראשון לבייס שני,
במשך 900 שנה אוספים כסף כנגד השקלים שעתיד אמן לשקול על ישראל. אומר רק ליאו קורדה לך, שהקודש ברוך הוא הכל גלוי וידוע לפניו. אמר הקודש ברוך הוא, בוא אני אתן לך הגנה. היות ויבוא המן לעולם, והמן הזה רוצה להשמיד אותך, אני בונה לך מנגנון הגנה. זה שאתה שוקל את השקלים עבור הקורבנות, זה מספק לך הגנה בפני המן. אומר רק ליאו קור, זה מה שכתוב כאן במדרש. הקודש ברוך הוא רצה להגן עלינו ממכה בחוד בבל. אז מה הוא עשה? הוא אמר, תביאו תרומות של זהב למזבח. מה זה יעזור לכם שתביאו תרומות? תביאו זהב, זה יגן עליכם, אני לא צריך את הזהב שלכם. רק אני רוצה להציל אתכם, כי יבוא בבל תהיה לה אחיזה בעם ישראל, כדי להציל אתכם, תיתנו זהב, זה יגן עליכם. תביאו כסף, זה יגן עליכם ממכם מחות מדי. תביאו נחושת, הנחושת תגן עליכם מפני מלכות יוון. האורות תהילים ועודמים יגנו עליכם בפני מלכות אדום. לכן כתוב את המילה כנגד. אם אתם רוצים להינצל מהמלכות הזאת שנקראת בבל, המלכות שנקראת מדי, המלכות שנקראת יוון, תביאו דברים, תביאו את הפריטים האלה, שהפריטים האלה יגנו עליכם מפני אותה מלכויות. אלה דברי הכלי יקר לבאר מה זה. מכל מה שלמדנו עד עכשיו, אנחנו רוצים להוציא יסוד אחד. לא במשכן ולא במקדש לא נכנס ברזל. במדרש רבה, שמות רבה, פרשה למדהי אותהי, שואל המדרש למה? למה באמת היה אסור להשתמש בברזל? אומר המדרש, אנחנו כולם מכירים מה שרשי כותב בפרשת יתרו. כותב רשי, למה אסור להניף ברזל על המזבח? אומר רשי, היות והברזל מקצר חייו של אדם, המזבח מעריב חייו של אדם, אינו בדין שיונף המקצר על המעריך. זה דברי רשי בפרשה סיטרוי, על הציווי שהתורה מצווה, לא תבנה את אם גזית, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. זה קשור לפרשת יתרו, אבל נשאלת השאלה, מה זה קשור לגבי המזבח, שם זה כתוב לגבי המזבח, מה זה קשור לכל המשכן כולו, רק על המזבח כתוב, אינו בדין שיונף המקצר על המעריך. בא המדרש רבה, שמות רבה, פרשה למדי אות ה'. אבל ברזל אין כתיב כאן, לא במקדש ולא במשכן. למה? שנמשל בו אדום שהחריבו את בית המקדש. היות ואדום החריבו את בית המקדש, לכן הקדוש ברוך הוא לא רוצה שישתמשו בברזל שמסמלת את האדומיים שהחריבו את הבית השני. ללמדך, אומר המדרש, שמכל המלכויות יקבל הקדוש ברוך הוא דורון לעתיד לבוא, חוץ מאדום. כשיבוא משיח צדקנו, וזה נראה הולך להיות בקרוב ממש, לפי זה אומר המדרש, כולם יביאו מתנות למלך המשיח. הראשונים שבאים זה כוונת עשה למצרים, אבל תכף נראה. אומר המדרש, אז מה אתה רוצה דווקא מאדום? גם בבל החריבה את בית המקדש. הראשון שהחריב את בית המקדש זה נבוכדנצר. אז למה אתה מביא זהב לבית המקדש שנמשל בו נבוכדנצר בבבל? אומר המדרש הוא החריב את בית המקדש, אבל לא קעקע את היסודות. עשיו עקר גם את יסודות בית המקדש, שנאמר ערו ערו עד היסוד בה. בבל החריבו את בית המקדש, אבל לא עקרו את היסודות. אדום עקרו גם את יסודות בית המקדש. מה הכוונה כאן? ממשיך המדרש ואומר, לפיכך לא נכתב הברזל במשכן ובמקדש שמשולים בו אדום, וכן אתה מוצא שלעתיד לבוא, כשיבואו כל אומות העולם להביא דורונות למלך המשיח, מצרים באה תחילה. מצרים היא הראשונה שמביאה מתנה למשיח, והמשיח לא רוצה לקבל מהם את הדורונות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קבל מהם, משום שאכסניה עשו לבניי במצרים. עוד לפני שהצביעו את הילדים שלי בים, עוד לפני שזרקו את הילדים ביור, עוד לפני שעבדו בנו עבודת פרך, עם ישראל היה במצרים שם, למעלה מ-100 שנה חי שם ברווחה, אז צריך לשלם להם למצרים, קבל מהם. אחרי זה מגיע קוש, רוצה להביא מתנה, אומר, ומה מצרים שהשתעבדו בהם ועשו להם צרות, קיבל מהם, אנו שלא נשתעבדנו על אחת כמה וכמה. מיד שומעים כל האומות וכולם מביאות דורונות למלך המשיח. אומרת מלכות אדום בקל וחומר, ומה הללו שאינם אחיהם של ישראל, קיבלו מהם, אנו אדום, אח עשיו ליעקב, אנחנו משפחה, בטח יקבל מאיתנו. כיוון שמביאה דורון למלך המשיח, אומר הקדוש ברוך הוא למשיח, אל תיקח ממנו, גאר חיית קנה,
מאדום שלא תיקח מתנות. למה? כי הם החריבו את בית המקדש עד היסוד. אז אם ככה, על פי זה אנחנו מבינים שמה שכתוב כאן שנאסר להכניס לבית המקדש ברזל, מה שנאסר למשכן להכניס ברזל, כי זה נמשל לאדום, ואדום עקרו את יסודות בית המקדש, שנאמר ערו ערו עד היסוד בה. הייתי ברשותכם רוצה לעסוק בשני פסוקים כאן בהפטרה. בהפטרה שלא נקרא כאמור בפרשת השבוע, אבל אפשר לעיין בה, כי היא קשורה לפרשת השבוע. שלמה המלך בונה את בית המקדש. כמה אנשים השתתפו בבניית בית המקדש? כמה? 3,000? איך הגעת? טוב, בוא נקרא מה כתוב בפסוק. והיה לשלמה 70,000 נושא סבל ו-80,000 חוצב בהר. כמה היה? 150,000. הם היו 150,000 גרים, ותוספות במסכת יבמות שואל איך קיבלו אותם. שואל תוספות איך קיבלו אותם בכלל, למה? כי כתוב בהלכה שלא מקבלים גרים, לא בימי שלמה ולא בימי דוד, כי הם מתגיירים בגלל סיבה מסוימת. יש להם אינטרס לבוא ולהתקרב במלכות, ובגלל סיבה מסוימת, לכן הם כשאלה איך מקבלים אותם. מי שירצה יעיין את תוספות מסכת יבמות, איך קיבלו אותם, הגמרא דנה על זה, לא ניכנס את זה עכשיו. מה שכן אני רוצה להביא, לפני שאני מבוטח את הנושא, שואל המגלה עמוקות, למה הוא לקח 150,000 איש? למה בדיוק 150,000? למה? הנחות שאלה היו 150,000 גרים, אבל מה זה ה-150,000? מה זה דווקא 150,000? אומר המגלה עמוקות יסוד נפלא. הוא אומר, אם תיקח 150,000 ותחלק אותם ל-410, יצא לך 365. אומר המגלה עמוקות, נודע לשלמה המלך שבית המקדש שהוא בונה לא יחזיק מעמד יותר מ-410 שנים. בית המקדש יחזיק בדיוק 410 שנים, זה נקרא את זה בשבת הבאה, קטית למאור, אומרים חז"ל, קטית זה ראשי תיבות תף חף ותף יוד, לומר לך שבית מקדש ראשון החזיק 410 שנים, ובית המקדש השני החזיק 420 שנה. זה קטית למאור, המאור היה 420 שנה, 830 שנה, 410 בית ראשון ו-420 בבית שני. אם ככה יוצא, ש-150,000 ימים, אם תחלק 150,000 ימים ב-365 ימים בשנה, הגעת ל-410 שנים. זאת אומרת, שהלך שלמה המלך, וכנגד כל יום שבית המקדש הים לקח עובד אחד. אז היות והוא ידע שבית המקדש יעמוד 410 שנים, הוא לקח 150,000 גרים כדי שיעשו את העבודה בבית המקדש. אומר המגלה עמוקות, אתן לך כאן רמז. מה הרמז? אומר המגלה עמוקות, גם ציפור מצא בית, ודרור כן לה. אומרים חז"ל, אומר המגלה עמוקות, גם ציפור מצא בית, הכוונה לבית המקדש, שנקרא בשם בית. ודרור, אם תיקח את האותיות של דרור, הגעת לגימטריה של 410. דלת וו ריש ריש, זה בדיוק 410. הבית הזה יעמוד 410 שנים כמדיין דרור. כדי לבנות אותו, היו צריכים כן. כן, זה גימטריה של 150, קופנון זה 150,000, ב-150,000 איש בנו את בית המקדש, למה? כי הוא החזיק כמניין 150,000 ימים שהגימטריה שלה היא דרור. כך מביא המגלה עמוקות לבהר, שוב, 150,000 עובדים כנגד 150,000 ימים. 150,000 ימים הם כנגד 410 שנים. אם תחלק 150,000 ל-365, הגעת ל-410, או תחלק את זה ל-410, הגעת ל-365. זה החשבון שלו, ולכן הוא לקח לכל יום שבית המקדש יעמוד, הוא לקח עובד אחד. אומר המגלה עמוקות, זה מה שנאמר, ועוף השמיים יוליך את הכל. ועוף, האותיות של ועוף זה וו, עין ופי. וו עין ווו פי. 70,000 ו-80,000 זה הווה והעין, 70,000 מה שכתוב כאן בפסוק, נושא סבל, ו-80,000 חוצב בהר, אותם ווה ועין ווה ופה, יוליך את הכל, זה הוליך את הכל, שבית המקדש חרב כעבור 410 שנים.
אומר המגלה עמוקות, למה הקדוש ברוך הוא החריב את בית המקדש? כולנו יודעים, בית המקדש הראשון חרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בגלל זה בית המקדש חרב. העניין של שפיכות דמים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, העניין של עבודה זרה מפעיל בשמיים מידה שנקראת אל קנה. זה גמרא שנמצאת במסכת עבודה זרה, לא ניכנס עכשיו לסוגיה, כבר דיברנו בה בעבר. בשעה שמכניסים עבודה זרה לבית המקדש, זה מפעיל את מידת הקנאה של הקדוש ברוך הוא. יש לקדוש ברוך הוא מידה שנקראת אל קנה ונוקם, ושאלו למה הקדוש ברוך הוא מפעיל את זה, אז מביאה הגמרא למשל, למה הדבר דומה, אומרת הגמרא, משל לאדם, אומרת הגמרא, שלקח אישה נוספת על אשתו, האם לא תקנה האישה באישה הנוספת שהאדם הזה מכניס הביתה? אומר המדרש כך, כאשר אדם מכניס עבודה זרה לבית המקדש וקורא לה בשם אלוהים, זה מטפל את המידה שנקראת אל קנה. אומר המגלה עמוקות, כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא מטפעל את המידה הזאת של אל קנה, כתוב ונקה לא ינקה. אומר המגלה עמוקות, במילים ונקה לא ינקה, אם תוריד את המילה לא, יישאר לך ונקה וינקה. בוונקה וינקה יש לך וו ה' בהתחלה ובסוף, יש לך יוד ה' בהתחלה ובסוף. במילה ונקה יש לך וו ה', ובמילה ינקה יש לך יוד ו-ה'. אז את המילה האמצעית שנקראת קוף נון, מקיף אותה שם השם לפניה ואחריה. אם אתה מחבר אותם ינקה וינקה, יש לך יוד קי וו קי. אומר המגלה עמוקות, באותם ימים שנקראים קוף נון, של דרור קנלה, שזה אותם 150 אלף ימים, הייתה הנהגה של יוד קי וו קי בתוך בית המקדש. וזה מה שנאמר, אם אתה לוקח את הינקה והינקה, בשניהם לפניהם ולאחריהם יש שם הוויה, באמצע יש קוף נון. אז זה אומרת המשנה, אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו. יש לך קוף נון וקוף נון, זה הקנקן שבתוכו, לפניה ולאחריה זה יוד קי וו קי, זה מה שמגן על המשכן, המקדש, שהיה 410 שנים, שהוא במניין 150 אלף ימים, אז המניין הזה של קוף נון, כנגד זה, שרתה השכינה שם במידה שנקראת יוד קי וו קי. עד כאן דבריו הנפלאים של המגלה עמוקות. הייתי ברשותכם רוצה להיכנס קצת לנושא הברזל ובניית המשכן, וממנו להגיע לנושא מאוד מאוד מעניין. לכאורה נשאלת השאלה, דוד המלך לקח 70 אלף סבלים ו-80 אלף חוצבים בהר. שלמה המלך. שלמה המלך, ואי לי שלמה 70 אלף נושא סבל ו-80 אלף חוצב בהר. זה מה שהוא לקח. אם הוא לקח חוצבים בהר, פירוש הדבר שעמדו אנשים עם גרזנים וחצבו בהר. זאת הייתה עבודה שלהם. זה נקרא חוצב בהר לכאורה, כך אנחנו יודעים. נשאלת השאלה, לכאורה הדבר ברור שלצורך זה השתמשו בברזל. בואו נראה פסוק נוסף שמופיע כאן בהפטרה שלנו. אומר הנביא, והבית בהיבנותו אבן שלמה מסע נבנה, ומקבות והגרזן כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבנותו. פירוש הדבר, שבבית שבנה שלמה המלך לא השתמשו בברזל, לא היה ברזל. אם לא היה ברזל, נשאלת השאלה, אז מה, בשביל מה היו צריכים את כל העניין? אם לא נשמע ברזל, בשביל מה צריכים 80 אלף שיחצבו אם אסור להשתמש בברזל? אתה אומר הר משהו אחר, בית משהו אחר. משלך אתה אומר את זה או יש לך מקור? בהר חצבו אבנים. אתה אומר שחצבו אבנים בהר עם ברזל. כאן כתוב, והבית בהיבנותו אבן שלמה מסע נבנה, ומקבות והגרזן כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבנותו. אז אתה רוצה לחלק בין הבית לבין ההר. אתה אומר את זה מעצמך? לא. נשמע לך. אז בוא אני אגיד לך מי משמיע את זה. זה גמרא במסכת סוטה בדף ממ"ח. יש מחלוקת בגמרא, או מביאה הגמרא מחלוקת בין רב נחמיה לבין רב יהודה. רב נחמיה אומר שמה שאסור להשתמש בברזל, ומה שכתוב כאן בפסוק שלא נשמע ברזל בהיבנותו, זה בשטח בית המקדש. אבל כדי לסטט אבנים, כשהוציאו את האבנים מנהר, היו 80 אלף חוצבים שלקחו ברזל ודבקו בהר עד שחצבו את האבנים. אז אם אלה מה שכתוב שלא נשמע הכל, זה בשטח בית המקדש.
אבל היו מסתתים בחוץ, היו מתקינים בחוץ, הלכו להרים, סדקו את ההרים והכינו את האבנים והביאו אותם לבית המקדש. והדגש הוא לא נשמע בבית בהיבנותו, כשבנו אותו לא בנו אותו עם ברזל, אבל הציטוט בהר נעשה עם ברזל. אז מילא היו צריכים 80,000 אנשים שיחצבו בהר. אשריך, גם רב נחמיה הבין ככה. בא רבי יהודה ואומר לו, שלמה המלך לא השתמש בברזל לשום דבר, לשום דבר הוא לא השתמש. אז איך חצבו בהר? השמיר. המשנה באבות מביאה בפרק ה' 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, פי הארץ, פי הבאר, פי האתון, הקשת, המן, המטה והשמיר, הכתב והמכתב והלוחות. מאיפה היה השמיר הזה? זו תולעת מיוחדת. מצד אחד כתוב ברמב״ם שזה תולעת, פעם אחרת הוא כותב שזה מין נחש שהיה הולך ואיפה שהוא היה נוגע הוא פשוט היה חותך, ככתוב בחז"ל בתוספתא, הוא יכל לעלות בראש הר גבוה, לרדת עד למטה ולחצוב הר לשניים. לשיטת כולם היו צריכים את השמיר, גם לשיטתו של רבי יהודה שאומר, גם לשיטתו של רב נחמיה אומר שחצבו באב עם גרזנים, היו צריכים את השמיר בשביל אבני האפוד והחושן. כי באבני האפוד והחושן כתוב שצריכים להיות במילו אותם, אז איך חצבו שם את השמות של השבטים? אומרים חז"ל, היה הולך על זה השמיר ומסרטט את השמות, וזה היה נפקע כמין טענה בשעה שהיא מבשילה. אז גם לשיטתו של רב נחמיה, שהשתמשו בברזל כדי לחצוב את ההרים, היו צריכים את השמיר כדי לקיים במילו אותם. כי אם יחצבו את האבנים, היו מחסרים אותם על ידי החציבה. והתורה כותבת לא ככה, היא כותבת פיתוחי חותם, שצריך לחקוק אותם, ואסור לסרטט אותם באזמל. כי אם יסרטטו אותם באזמל, אומרת הגמרא, יפגעו במה שמה במילו אותם. לכן היו צריכים את השמיר. זו שיטתו של רב נחמיה. רבי יהודה אומר לא, את השמיר היו צריכים לכל דבר. כדי לחצוב את ההר לשניים, השתמשו בשמיר. כדי ללכת על אבני האפוד ולחושן, השתמשו בשמיר. לא נשמע ברזל, לא היו צריכים ברזל. נשאלת השאלה, בשביל מה צריכים 80,000 חוצבים בהר, אם לא צריכים? השיטה הזאת, הוא אומר, השתמשו ב-80,000 חוצבים בהר בשביל הבית הפרטי של שלמה המלך. לבית הפרטי של שלמה המלך השתמשו במה שהוא חצב בהר עם גרזן. כך מביא רבי לעשות בין רב נחמיה לבין רב יהודה, הוא אומר, צודק רב נחמיה שהשתמשו בברזל, הרי כתוב שהשתמשו ב-80,000, זה לבית של שלמה, ומה שכתוב שלא השתמשו, זה לבית המקדש. כך מביא רבי פשרה בין רב יהודה לרב נחמיה. הכל נמצא בגמרא במסכת סוטה דף ממחד. מה? זה היה 70,000. 70,000 סבלים, כך כתוב 80,000 חוצבי ההר. חוצבים זה לא סבלים. מאיפה בא לנו השמיר הזה? אז מי שירצה יעיין, אני רק נותן מראה מקום. יש גמרא במסכת גיטין, מספרת הגמרא בגיטין סמכת, איך הגיע השמיר הזה לשלמה? הוא הטיל על בניהו בן יהוידע להביא לו את השמיר, הוא הלך ותפס את השמדאי, הראש של השדים, והוא כפה עליו להגיד לו איפה נמצא השמיר, והוא אמר לו שהשמיר ניתן לשרו של ים, ושרו של ים מסר אותו לתרנגול הבר, שהוא הדו-חיפת, כדי שישמור על השמיר הזה, והוא גילה מקום שבו נמצא הקן של הדו-חיפת הזה, היה שם גוזלים, הוא לקח זכוכית, כתוב בגמרא במסכת גיטין, הוא שם את הזכוכית על גבי השובח, הדו-חיפת חזר, הוא רואה שהוא לא יכול להביא את האוכל לגוזלים כי זה מכוסה בזכוכית, אז הוא הלך להביא את השמיר כדי שהשמיר תבקע לו את הזכוכית. כשהוא הגיע עם השמיר, אז האנשים של שלמה הבהילו את הדו-חיפת ונפל לו השמיר מהפה, לקחו אותו והביאו אותו לשלמה המלך. איך שומרים אותו? בצמר גפן ועופרת, אומרת הגמרא. זה מקום ששם הוא לא יכול לפגוע. זה מה שכתוב בגמרא בגיטין דף סמכת. מי? הדו-חיפת התאבדה, נכון. מותר לה על פי הלכה. טוב, מה שנוגע אלינו כתוב בחז"ל, מופיע ברד"ק, אומרים חז"ל, כך מביא הרד"ק בשם מדרש, אומר הרד"ק, ומי הביאו את השמיר לשלמה? הנשר הביאו מגן עדן, שנאמר, וידבר על הבהמה ועל העוף. מה דיבר? שאל לו, היכן השמיר קבוע? והלך הנשר והביאו מגן עדן. וזהו אחד הדברים שהשליט הקדוש ברוך הוא הרך על הקשה. זה דברי הרד"ק בספר מלכים א' בפרק ה' פסוק י"ג.
אותו דבר תמצאו בילקוט שמעוני מלכים א' עוד קוף פי ב'. היינו רוצים לעמוד על היסוד הזה, והשאלה היא, אם אסור להשתמש בברזל, אליבא דשיטתו של רבי יהודה, וכל השימוש היה אך ורק באמצעות השמיר, הייתי רוצה להראות לכם פסוק שמופיע בספר דברי הימים, שם מסופר כיצד התכונן דוד המלך לבנות את בית המקדש. אומר המדרש, אומר הפסוק, מופיע בדברי הימים א' פרק כ"ב פסוק י"ד: והנה בעוני הכינותי לבית השם זהב כיכרים 100,000 וכסף 1,000 כיכרים, ולנחושת ולברזל אין משקל כי לרוב היה, ואבנים ועצים הכינותי ועליהם תוסיף. דוד המלך הכין לבית המקדש, מה הוא הכין? זהב וכסף ונחושת וברזל אין משקל כי לרוב היה, ועצים ואבנים הכינותי ועליהם תוסיף. אז הוא הכין ברזל. שואל רבי יונסן אייבשיץ, אם אסור ברזל, אז בשביל מה הוא הכין ברזל? אליבא דשיטתו של רב נחמיה שמותר להשתמש בברזל, אז הוא השתמש בברזל כדי לחצוב את את האבנים. אבל אליבא דשיטתו של רבי יהודה שאסור להשתמש בברזל כדי להקים את המקדש, אז בשביל מה הוא עשה ברזל? כך הוא שואל. אני רוצה להוסיף על דבריו, בסוף דברי הימים א', מבקש דוד המלך מעם ישראל לתרום למקדש. והתנדבו שרי האבות ושרי שבטי ישראל ושרי האלפים והמאות ולשרי מלאכת המלך, ויתנו לעבודת בית האלוקים זהב כיכרים 5,000 והדרקונים ריבו וכסף כיכרים 10,000 ונחושת ריבו 8,000 כיכרים וברזל 100,000 כיכרים. חוץ ממה שאסף דוד המלך, העם תרם 100,000 כיכרים של ברזל. בשביל מה צריכים ברזל? אז אם אליבא דשיטתו של רבי נחמיה שהשתמשו בברזל כדי לחצוב, אז צריכים כדי לחצוב כל שני וחמישי שוברים שם קצת ברזל, אז משתמשים בזה. אבל אליבא דשיטתו של רבי יהודה שהכל נעשה עם שמיר, אז בשביל מה השתמשו עם כל כך הרבה ברזל? אותו דבר, תסתכלו, יש תשובה של המערזו. המערזו אומר שנראה לו שבבית המקדש בחצר היה ברזל. כך הוא אומר, נראה לי שבחצר היה ברזל, ולצורך זה השתמשו גם לשיטתו של רבי יהודה. אני רוצה לשאול שאלה נוספת. דוד המלך מכין ברזל, הוא מצווה על העם להכין ברזל, אבל מכל מה שעשה שלמה המלך, מכל מה שהכין דוד המלך, לא השתמשו שום דבר למלאכת המקדש. שלמה המלך לקח את כל מה שעשה דוד המלך, את כל מה שהוא אסף, והקדיש אותו לבית השם. אומר הנביא במלכים א' פרק ז' פסוק נ' א', ותשלם כל המלאכה אשר עשה המלך שלמה בית השם, ויביא שלמה, ויבא שלמה את קודשי דוד אביו, את הכסף, את הזהב, את הכלים, נתן באוצרות בית השם. לא השתמשו בשום דבר שהכין דוד המלך לעשיית המקדש, שלמה לא השתמש בזה. למה? מביא רש"י בספר מלכים, מביא רש"י, מה הסיבה? איתה במדרש אגדה. רש"י לא מביא את המקור, אבל המקור הוא ילקוט שמעוני, ספר מלכים, עוד קוף פי ו. יש דורשים זאת לשבח, אומר המדרש, ויש דורשים זאת לגנאי. לשבח. דוד ביקש מהקדוש ברוך הוא ששלמה המלך לא ישתמש בשום דבר שהוא הכין לבית המקדש, שיגנוז את הכל. למה? אני אגיד את זה בלשון שלנו. אמר דוד המלך, מאיפה יש לי כל כך הרבה רכוש? מאיפה הלכתי להקדיש כל כך הרבה לבית המקדש? כל המלחמות שיצאתי להילחם, לקחתי שלל, מהשלל הזה אמרתי הכל הולך לבית המקדש. מה יהיה? עכשיו ייקחו את השלל הזה ויבנו עם השלל הזה את בית המקדש. ראה דוד המלך שבית המקדש עתיד להיחרב, הוא אמר, אז מה יגידו עובדי כוכבים? אתה יודע למה זה נחרב? היות ודוד המלך לקח מאיתנו רכוש, האלוהים שאנחנו מאמינים בו בא נקמה בבית המקדש של האלוקים של דוד המלך. אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלם, אני מבקש ממך, כל מה שאני לקחתי שלא ישתמשו, כדי שלא יגידו אומות העולם שהאלוהים שלהם בא נקמה בבית אלוקינו. כך אומר המדרש בטעם הראשון. יש דורשים אותו לגנאי. מה לגנאי? חז"ל שואלים, ישנו פסוק שמופיע גם הוא בדברי הימים, שהקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, אתה לא תבנה את בית המקדש. למה? דמים לרוב שפכת. היות והוא שפך דם לרוב, אז לכן הוא לא יבנה את בית המקדש. שואלים כל המפרשים כולם, מה זה דמים לרוב שפכת?
דוד המלך יצא למלחמה אחת בלי להתעד באורים ותומים? כל מלחמה שהוא עשה הוא נועץ באורים ותומים. אז מה השאלה שלו שהוא שואל? מה, דבים לרוב שפרת? כל דבר שאלתי. חזל אומרים שכל קורבן שהקריב דוד המלך, זאת אומרת כל החלל שנפל במלחמה, כל חלל כזה, מה הוא היה? כל חלל כזה היה כאין קורבן אצל הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא לא ייתן לו לבנות את בית המקדש בגלל דמים לרוב שפכת? את השאלה הזאת שואל רבי יונסן אייבשיץ, והוא אומר תשובה מאוד מעניינת. כתוב בחזל, מופיע ברות ילקוט שמעוני או תפרש ג', שואל המדרש, והעני בעוני הכינותי לבית השם זהב כיכרי 100,000. שואל המדרש, ועני בעוני? אדם עני יכול להכין כל כך הרבה זהב? מה זה מה? אני אכין אותי 100,000 כיכר. אתה יכול להכין כיכרי זהב כל כך הרבה? אומר המדרש. וכי יש לעני בישראל 1,000 דינרי זהב. אלא, כשהרק דוד את גוליית, השליחו על בנות ישראל כל הכסף והזהב הזה. דוד חזר עטור ניצחון. הוא לבש את המדים, הלך להרוג את גוליית. הוא גמר את המלחמה, חזר הביתה עצור תהילה. בדרך חזור זרקו עליו כולם תרשיטים. זה לא כמו היום, מי שחוזר מהמלחמה זורקים לו אורז. פעם היו זורקים דברים טובים, תרשיטים. דוד המלך ראה כל התרשיטים שזרקו עליו, הוא ציווה לאסוף את הכל, ואמר כל זה קודש לבית המקדש שאני מתעתד לבנות. אז זה מה שהוא אמר, ואני בעוני כשלא היה לי כלום, ועוד הייתי בחור צעיר, אספתי את כל זה, הקדשתי אותם לבית המקדש. שואל המדרש, מאיפה? מזה. שואל המדרש, אז למה לא השתמשו מזה לבית המקדש? אומר המדרש, ובתקופתו של דוד היה רעב 3 שנים. ביקשו ממנו ישראל ייתן מהכסף הזה שיפרנס מהם עניים, ולא רצה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא קיבלת להחיות בהם נפשות, חייך שאין המקדש נבנה על ידך, אלא על ידי שלמה. זה נקרא דמים לרוב שפכת. אומר לנו רבי יונסן אייבשיץ, מה פירוש הדבר? היות והוא לא רצה לתת להם מהאוצרות שהוא הכין לבית המקדש, אז מה הייתה התוצאה? הוא אמר להם, לכו פשטו ידיכם בגדוד. באו לשאול אותו, אמרו, עמך ישראל צריכים פרנסה, אין אוכל. אמר להם, לכו יתפרנסו זה מזה. אמרו לו, אין הבור מתמלא מחולייתו. אי אפשר. אמר להם, לכו פשטו ידיכם בגדוד. היות והוא שלח אותם להילחם ופשטו ידיכם בגדוד, והוא לא נתן להם מהכסף הזה, זה נקרא אצל דוד המלך דמים לרוב שפכת. לא לגבי המלחמות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא תבנה מהכסף הזה שאספת, לא תבנה את בית המקדש. כך כתוב בחז"ל. אם ככה יוצא שכל מה שהכין דוד המלך ברזל, שום דבר לא השתמשו. אבל נשאלת השאלה, אם דוד המלך הכין ברזל, אז מותר להשתמש בברזל. אז למה שלמה לא לקח את הברזל שהשתמשו בהם עם ישראל שהכינו אותם, ומזה הוא היה משתמש לבית המקדש, אליבא דשיטתו של רבי יהודה שלא השתמשו בברזל? התשובה לכך היא הרבה יותר קשה במקדש מאשר במשכן. בשלמה במשכן אני מבין שאסור ברזל. למה? כי עד דוד המלך היה אסור להשתמש בברזל לדבר שבקדושה. האיש הראשון שהכניס את הברזל לקדושה היה דוד המלך. איפה זה קרה? כתוב במדרש, אין לנו את המדרש הזה, אבל מביא אותו גם השח"ל לתורה, ומביא אותו גם הדרישה, מביא אותו בהלכות ברית מילה. בהלכות ברית מילה כתוב, בכל מלין, אומרת ההלכה, מלין בצור, מלין בזכוכית, בכל אפשר למור. ומצווה מן המובחר בזכוכית, מצווה מן המובחר בברזל, אף על פי שציפורה, ציפורה אשתו של משה רבינו, כתוב ותיקח ציפורה צור, שיהושע בן נון היה צריך למור לכל בני ישראל, אחרי ש-40 שנה במדבר לא מלו, כתוב בתחילת ספר יהושע שהוא לקח חרבות צורים, הוא לקח אבן שהוא עשה אותה מעין צורה של חרב, ועם זה הוא מל בחרב שעשוי מצור. ברזל היה אסור למול. אם אסור למול, אז מה כאן כתוב בשולחן ערוך ומצווה מן המובחר בברזל? מביא הדריש את מה שכתוב בשף. אומר הדריש, בשעה שהלך דוד המלך להרוג את גוליית, הוא עומד מול גוליית בגובה הזה, כולו עטור ברזל וקסקסים. הוא אומר, איך אני אהרוג את זה? איך אני אהרוג את הדבר הזה? הוא בא אליו עם הכל. אומר לו גוליית, הכלב אנוכי. מה אתה בא עם הכל? מה אתה חושב, אתה פודל? בשביל להוריד אותי אתה צריך מינימום קטיושה. אתה בא להוריד כזה מטען של ברזל, אתה בא עם הכל? אומר לו דוד המלך,
היום הזה יאתגרך השם בידי, והקיטיך ואסירותי את ראשה מעליך, ונתתי פגר מחנה פלישתים היום הזה לעוף השמיים ולחיות הארץ, וידעו כל הארץ כי יש אלוקים לישראל. כך אומר דוד המלך לגוליית. כתוב מאחד המפרשים שם בנובי, שהוא אמר לו, אתה תהיה מאכל לעוף השמיים, אז הוא הסתכל למעלה. הוא חשב שיש איזה עוף מיוחד מלמעלה, אז הוא הרים את הראש למעלה. כשהוא הרים את הראש למעלה, התרומם לו קצת השריון על הראש, ואז דוד המלך לקח את האבן וקלה בו. כתוב בשחל התורה, שאמר דוד המלך אמר לברזל, תשמע, עד היום לא מכניסים אותך לקדושה, כי ברזל אסור לו להיכנס. אם אתה תיבקע בפניי, ואני אצליח להכניס את האבן בתוך הראש של גוליית, אני אכניס אותך לקדושה. והיות והוא נפקע בפני האבן של דוד המלך, והרגו את גוליית, לכן הוא הוכנס לקדושה. כך מביא הדרישה בהלכות מילה. אם ככה יוצא, שדוד המלך הוא היה איש שהכניס את הברזל לקדושה. אז לפני דוד המלך היה אסור להשתמש בברזל. אם היה אסור להשתמש בברזל, אז עם אלה אף אחד לא הכין ברזל. אבל היות ודוד המלך הרג את גוליית, ואחרי שהוא הרג את גוליית, אז הוא התיר לברזל להיכנס לתוך כרם ישראל, אז לכן הוא הכין ברזל. אז במשכן אנחנו מבינים למה לא היה. במקדש הוא כבר מכין ברזל. אז אם הוא מכין ברזל, אז למה שלמה לא משתמש בזה? רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה נוספת, והנקודה הנוספת תביא לנו פתח נפלא לרעיון נהדר שמביא התפארת יונתן לרבי יונוסן אייבישיץ על ההפטרות. רק כדי להבין אותו עוד שלב אחד, יש גמרא במסכת מועד קטן בדף ט', לא רוצה עכשיו להיכנס לכל הגמרא הזאת, אני רק אומר אותה בקיצור. הגמרא במועד קטן דנה לגבי הסוגיה של אין מערבים שמחה בשמחה. מה זה אין מערבים שמחה בשמחה? אסור לאדם לשאת אישה בכל המועד. יגיד אדם, תשמע, אני רוצה להתחתן, אין אולמות, הכל ברוך השם, היום כולם מתחתים, אין להשיג אולם, אז אומר, מה הבעיה? ביום השני של חול המועד, יום טוב ראשון, למחרת תהיה חתונה, גם אני אקבל את האולם יותר בזול, וגם אני אקצר את השבע ברכות, ככה לא יצטרך להיות שבועיים, גם אחרי החג וגם החג, אני אעשה את זה בתוך החג. אומרת הגמרא, אין מערבים שמחה בשמחה, אסור לעשות חתונה במועד. מה המקור לזה מהתורה? אומרת התורה, ושמחת בחגיך ולא באשתך. אתה צריך לשמוח בחג ולא באישה, לכן לא מתחתנים במועד. מביאה הגמרא לזה ראיה משלמה המלך. שלמה המלך גמר לבנות את בית המקדש, והקדוש ברוך הוא אמר לו לחנוך את בית המקדש בחודש תשרי. הוא חנך את בית המקדש בחודש תשרי, ועשו את החגיגה הזאת לפני חג הסוכות. אומרת הגמרא, אם היה מותר להרבב שמחה בשמחה, הוא היה עושה את החגיגה של חנוכת המקדש בחג הסוכות. למה להשבית את העם 14 יום מהמלאכה? 7 ימים של חגיגה של חנוכת המקדש, כולל יום הכיפורים, ואחרי זה 7 ימים של סוכות. אם אתה רואה ששלמה המלך לא עשה את זה ביחד, אלא עשה את זה בנפרד, פירוש הדבר שזאת ההלכה שלא מערבים שמחה בשמחה. טוב, דנה שם הגמרא, למה לא עשו את זה ככה, שהיו עושים את הסיום של הבית מקדש, היו עושים אותו בחג הסוכות, אז הגמרא אומרת, לא, אי אפשר לסיים את זה בחג הסוכות, כי ברגע שגומרים את זה, היו צריכים לעשות את החגיגה. בין היתר דנה שם הגמרא, לגבי מושג שנקרא קליה עורב. קליה עורב זה דבר שתמצאו אותו בכמה מקומות בש"ס, בשבס דף צדיק תוספות מדבר על זה, זה גמרא במסכת זבוכים, זה גמרא במסכת ערכין, כמה וכמה סוגיות בש"ס מדברים לגבי הנושא הזה של קליה עורב, מנוחת דף קז ועוד גמרות. דנה שם הגמרא לגבי קליה עורב. מה זה קליה עורב? היה בשפיץ של ההיכל, בקודקוד של ההיכל, שמו, אומר רש"י, שמו סכינים ומסמרים מברזל, כדי שהעורבים לא יבואו לקנן על בית המקדש. עוף תמה כמו עורב, שלא יבוא לקנן על בית המקדש, לא יעשה שם כן עם ציפורים של עורב. לכן בסיומת של ההיכל למעלה, עשו קליה עורב, שיעשו מסכינים וממסמרים. אם ככה, שואל שם תוספות במקום, מה זאת אומרת, קליה עורב היו עושים בזמן שלמה המלך? הרי כתוב במפורש בערוך, כך מביא תוספות, ברקין דבב, תוספות, במסכת שבת דף צדיק, תוספות במסכת מנחות, בדף קז. שואל תוספות אותו שאלה על הערוך, כתוב בערוך שבבית ראשון לא היו עורבים.
הקדושה שהקדוש ברוך הוא השרה את שכינתו, העורבים לא השתובבו ליד בית המקדש. אז בשביל מה צריך לשים שלמה המלך קליה עורב? אומר תוספות נכון, הוא שם קליה עורב ואחרי זה הוריד אותו. הוא שם קליה עורב והוריד אותו. כך אומר תוספות. אחרי שהוא ראה שיש כזה קדושה והעורבים לא באים, אז הוא הוריד את הקליה עורב. שואל התפארת יונתן, אם אסור להשתמש בברזל לבית המקדש, ששלמה המלך הליבה את שיטתו של רב יהודה, שרב יהודה אומר שאסור בכלל ברזל, אז איך הוא שם קליה עורב? הרי קליה עורב עשוי מברזל, אז איך מותר לשים אותו? זה שאלתו של התפארת יונתן. שאלה האחרונה שלו, וניגש להסגור את הקצוות. הוא מביא מדרש, במדרש כתוב, והבית בהיבנותו אבן שלמה, מסע נבנה. אומר המדרש, כאן המקור שבית המקדש עתיד להיחרב. למה? הבית בהיבנותו אבן שלמה, מסע נבנה. כל הזה, כל האבנים שבנו אותו עתיד לנסוע מכאן. הווה אומר שבית המקדש עתיד להיחרב. לומדים את זה מהפסוק מסע נבנה. שואל רבי יונס הנבישית, אין מקום אחר לחזל. מאיפה ללמוד שבית המקדש עתיד להיחרב? רק בתוך הפסוק הזה של הבית בהיבנותו אבן שלמה מסע נבנה, ומיד אחרי זה כתוב, ומכבות והגרזל, כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבנותו. מה הקשר בין זה לזה? אומר רבי יונס הנבישית רעיון, הגוולדי כרעיון, תשמעו איזה רעיון נפלא. אומר רבי יונס הנבישית, אני אגלה לך את הסוד. חזל אומרים, שאסור להשתמש בברזל, למה? אומרים לנו חזל במדרש רבה, כי אדום נמשלה לברזל. הסמל של אדום נמשל לברזל. מביא רבי יונס הנבישית דברי מדרש, אינו בדין שיוקם המחבל על המתקן. בית המקדש הוא מקום של תיקון. תיקח מחבל, תיקח ברזל שהוא מחבל, תניף אותו על המתקן. אז כמו שנאמר לגבי רשי, לגבי המזבח, אינו בדין שיונף המקצר על המעריך, מביא רבי יונס הנבישית מדרש, אינו בדין שיונף המחבל על המתקן. אומר לנו רבי יונס הנבישית, תשמע טוב. כל זה בזמן שיונף המחבל על המקצר, על המחבל על המקיים. אבל אם לא יונף מחבל, אם בית המקדש לא יחרב, אז כל מה שאמרת זה לא אקטואלי. אם כתוב במדרש שאסור להשתמש בברזל, למה? אינו בדין שיונף המחבל על המקיים, אבל אם הוא לא עתיד להיות מחובל, אם אף אחד לא יחריב אותו, אז כל מה שאמרת לא אקטואלי. אומר רבי יונס הנבישית, יש גמרא במסכת סוטה בדף ט', אומרת הגמרא שכל מה שדוד המלך עשה, כל מה שעשה משה רבינו, לא היה בזה, לא אחזה בזה יד אדם. לכן כתוב שכל המשכן שעשה משה רבינו נכנס תחת המחילות בשלמותם, יד אדם לא נגע בהם. כשחפרו את החפירות לבית המקדש עשו מחילות ושם התמינו את כל מה שעשה משה רבינו כדי שלא תוחז בהם יד אדם. הקדושה של משה רבינו אחזה ככה שלא אחזה בהם יד אדם. האור החיים הקדוש מביא את זה בפסוק בפרשת דברים. כותב האור החיים הקדוש, אמר משה רבינו, ויתבר השם בי למענכם. אומר רש"י, בגללכם הוא לא מרשה לי להיכנס לארץ ישראל. למה? אומר האור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא יודע שאם אני אכנס לארץ ישראל אני אבנה את בית המקדש. אם אני אבנה את בית המקדש, אז בית המקדש לא ייחרב, כי כל מה שעשה משה רבינו אין יד אדם אוחזת בו. ואז כשהקדוש ברוך הוא ירצה לחלות את זעמו על עצים ואבנים, הוא לא יוכל, כי בית המקדש שעשה משה רבינו לא ייחרב. אז מה הוא יצטרך לעשות? להרוג אתכם. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני ארוג אותם? אז מה הוא עושה? בגללכם הוא לא מכניס אותי לארץ ישראל. ויתבר השם בי למענכם, כדי להציל אתכם הוא לא מרשה לי להיכנס לארץ ישראל. אם ככה אומרת הגמרא, כל מה שעשה משה רבינו אין יד אדם אוחזת בו. כל מה שעשה דוד המלך אין יד אדם אוחזת בו. הגמרא מביאה זה פסוק ראיה מספר איכה, תבעו בארץ שעריה. אתם שערים שעשה דוד המלך נכנסו בתוך האדמה, לא אחזה בהם יד אדם. רבותיי, הגענו לנקודה של רבי יונס הנבישית. אומר רבי יונס הנבישית, תשמע, דוד המלך חשב שהוא בונה את בית המקדש. אם הוא בונה את בית המקדש, בית המקדש יהיה נצחי לנצח, כי כל דבר שבנה דוד המלך הייתה בזה אחיזה עולמית. אם אני בונה את בית המקדש ויש לו אחיזה עולמית, הפירוש דבר הוא לא ייחרב. אם הוא לא יחרב, אז ברזל לא תאחוז בו. למה הקדוש ברוך הוא לא מרשה להכניס ברזל? הוא לא מרשה להכניס ברזל כי הוא המחבל שיהרוס את המתקן.
אבל אם אין מחבל, אם בית המקדש לא יחרב, אז אין בעיה להכניס ברזל. אז מה עשה דוד המלך? הכין דוד המלך ברזל לבניית בית המקדש. כי כל מה שנאסר ברזל, כי אדום תאחוז בבית המקדש, שנאמר הרוע הרוע די יסוד בה. אבל אם בית המקדש לא יחרב, כי דוד המלך יעשה אותו, אז הוא לא יחרב לעולם. אם הוא לא יחרב, אפשר לקחת ברזל. לכן דוד המלך הכין ברזל. לכן הוא אמר לאנשים להכין ברזל. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אם אלה פני הדברים נוכל להבין טוב מאוד. אז הוא אומר לאנשים להביא ברזל, והוא מביא ברזל, כי זה עולמית. הקדוש ברוך הוא אחרי זה אומר לו, אתה לא תבנה את בית המקדש. למה אתה לא תבנה? כי דמים לרוב שפכת. אז דוד המלך לא בונה. אז מי בונה? שלמה. אם זה שלמה כבר אסור ברזל, כי הבניין שיבנה שלמה יהיה רק ל-410 שנים, ל-150 אלף יום. אז אם אלה הוא לא ישתמש בברזל, דוד המלך שידע שבית המקדש יישאר לנצח, הוא הכין ברזל, כי אז לא יונף המקצר על המעריך, כי הוא לא מקצר, לא יש שם מה שיקצר, אין מחבל. אבל ברגע הוא אומר שבא שלמה לבנות, שלמה מלכתחילה ידע שזה ל-410 שנים, אז כבר אסור להשתמש בברזל. אם ככה הוא שואל, אז למה הוא שם למעלה קליה עורב? קליה עורב כן אסור מברזל. רק אולי תפנה זה. אומר, על פי זה תבין גם את הפסוק. אומר לך המדרש, והבית מבנותו אבן שלמה מסע נבנה. אומרים חז"ל, מה זה מסע נבנה? מכאן הראיה שעתידים האבנים האלה לנסוע, שבית המקדש יחרב. אז אומר, זה מה שכתוב כאן. והבית מבנותו אבן שלמה מסע נבנה, היות בבית המקדש הזה שבנה שלמה המלך עתיד להיחרב, ועתידים האבנים האלה לנסוע, לכן הוא מקבות בגרזן, כל לברזל לא נשמע בבית בענותו. זאת הסיבה שהוא לא השתמש בברזל. כי אם בית המקדש הים קיים לנצח, אין בעיה להשתמש בברזל. אבל להיות בבית המקדש הזה הוא לא נצחי, אלא הוא מסע נבנה שעתידים האבנים האלה להישבר. אם עתידים האבנים האלה להישבר, לכן אסור להשתמש בברזל. אומר התפארת יונתן, לכן מחוברים שני הדברים האלה גם יחד. אז למה שלמה המלך שם קליה עורב שעשו מברזל? אומר הרב רב יונסן תירוץ נפלא. תשמע, אומר, שלמה המלך שהוא בנה את בית המקדש, הוא סיים אותו, הוא חשב שבית המקדש יהיה נצחי. למרות שלכתחילה הוא ידע שזה 410 שנים, לכן הוא לקח 150 אלף איש לעבוד, אבל הוא בנה את זה בכזה קדושה, והיה שם כזה השראת השכינה, שהוא היה קיבל הרגשה שבית המקדש הזה יהיה לנצח. אם בית המקדש יהיה לנצח, אז מותר להשתמש בברזל. אז מה הוא עשה? אז הוא לקח קליה עורב ושם את זה למעלה. אז מה הוא שינה את הדעה שלו כעבור ימים ספורים? בגלל שכתוב במדרש, בפרשה בויקרו, כתוב שבאותו יום ששלמה המלך חנך את בית המקדש, הוא התחתן עם בת פרעה. והיות והוא התחתן עם בת פרעה, הקדוש ברוך הוא כעס עליו. תסתכלו במדרש בויקרו רבו, פרשי י' ג', אמר לו הקדוש ברוך הוא, היות בלילה הזה, שאתה חונך את בית המקדש, אתה הולך ומתחתן עם בת פרעה, וגם איחרו את קורבן התמיד רק בארבע שעות, ואמא שלו באה והוכיחה אותו, או שבה הגיע ירובעם בן נבט להוכיח אותו, כמו שכתוב שם במדרש. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ביום שחנכת את בית המקדש, זה היום שאתה עושה חגיגה לחתונה שלך, הבית הזה שבנית ייחרב. אם אני אדע לענות. מה פרעה, אם גרה? בוודאי שכן, מה השאלה? איך עבודה זרה? מי אמר לך זה אותו עבודה זרה? מי אמר לך זה אותו בת יבת פרעה? מי אמר לך זה אותו בת יבת פרעה שאתה מכיר מהחומש? לא מהחומש, בת פרעה, מה היה? כך כתוב, התחתן עם בתיה בת פרעה. כך כתוב. תסתכל במדרש ויקרא רבה פרשה י"ג. בכל אופן, הוא אומר, היות והוא התחתן עם בתיה בת פרעה, וזה היה באותו לילה של חנוכת המשכן, המקדש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, המקדש הזה שבנית ייחרב. אם המקדש הזה בנית ייחרב, אז כבר אסור ברזל. אז הוא הלך והוריד את הקליה עורב. לכן אומר תוספות, הוא שם את הקליה עורב, כי הוא חשב שבית המקדש יישאר. כשהקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא יחריב את זה, אז אסור כבר, ככה הוא הלך והוריד את זה. עד כאן דבריו הנפלאים של התפארת יונתן. אני מקווה שהחזקתם ראש, כי היום זה קצת היה שיעור מגדל על גבי מגדל, קצת חשבון. אני רוצה משהו שנוגע אלינו, אולי נשתמש בזה גם בשבוע הבא. הברזל אין לו קשר לעם ישראל. עם ישראל וברזל אלה דברים מנותקים לגמרי. המקום הראשון שמופיע ברזל בתורה, הוא מופיע אצל אדם אחד שקוראים לו תובל קין. זה האדם הזה שהחזיק בידיים שלו היצרן הראשון של ברזל. הנושא הזה של תובל קין, למה קוראים לו תובל קין? בתורה אין לאף אחד שתי שמות.
רק היום זה מודרני, קוראים לאחד משה מושקוביץ אברמוביץ פופוביץ, יש לו 4-5 שמות, יש היום כזה משלגר, כל אחד יש לו 5 שמות. בתורה יש אחד קוראים לו כדגלה עומר, אחד קוראים לו מתושלה, אחד קוראים לו למר, אחד קוראים לו שט, הבל, אין הבל גנדרוביץ מושקוביץ, יש שם אחד, הבל. הוא קוראים לו פתאום טובל קין, שתי שמות, פופולרי, היה מודרני. מה זה שתי שמות? או טובל או קין, תחליט איך קוראים לך. חזל אומרים, הוא היה ההמשך של קין, רק הוא היה מטובל יותר. הוא קין במקור, אבל איך אומרים ביידיש? מרגה פפרט, הוא היה קצת עם יותר מלח. מה היה לו, מה זה הטוב על קין הזה? אבל שבוא נחזור לקין. קין כתוב בחזל, כתוב בתורה, הוא הרג את הבל. למה הוא הרג אותו? מביאים חזל שלוש דעות, על מה הם רבו קין והבל. דעה ראשונה אומרת, אומר המדרש, הם דנו לגבי נדלן ומטלטלים. הם חילקו ביניהם את העולם, אמרו, שמה, יש עולם גדול, רק אנחנו שניים, בואו נעשה ביזנס. מה הביזנס שהם עשו? אומר, אתה תיקח נדלן, אני לוקח מטלטלים. בסדר, סגרו, מזל וברכה. אמר לו, קין, מקרקעין שלי, בבקשה, תעוף באוויר. אומר, איך אני אעוף באוויר? אומר, אתה נשאר על הקרקע, תשלם אגרה. כביש 6. כל קילומטר 2 שקלים. אומר, ככה, אומר, המטלטלים שלי, הוא אומר. מטלטלין שלי, מה בבקשה תוריד את הבגדים? אומר, מה אתה רוצה שאני לך רואה? אומר, לא, תשלם 6 שקל אגרה. נעשה קיזוז. על הדבר הזה שהם רבו, אומר המדרש, קם קין על הבל אחי והרג אותו. דעה ראשונה. דעה שנייה אומרת הגמרא, הם רבו על התאומה היתרה שנולדה עם הבל. הבל נולד עם שתי אחיות איתו. קין נולד רק עם אחות אחת. בא הבל, בא קין לאח שלו, אומר, תשמע, התאומה שייכת לי. אומר, למה שייכת לך? היא נולדה איתי, למה היא שייכת לך? אומר לו, כן, אבל אני הבחור. אם אני הבחור, אני מקבל פי שניים, אז היא שייכת לי. אומר לו, מה פתאום? היא נולדה איתי, היא שייכת לי. אז זה התווכחו, הרג אותו. והשלישית אומר המדרש, על מקום בית המקדש הם רבו. קין ראה שקורבנו של הבל התקבל, הוא הבין כאן יהיה בית המקדש, כמו שכותב הרמב״ם. הרמב״ם כותב, מקום המזבח מכוון הוא ביותר. בו הקריב האדם הראשון את קורבנו, בו את הבל קורבנו, נוח את קורבנו, האדם הראשון, אברהם אבינו עקד את יצחק בנו, הכל שמה, באותו מקום. אמר לו קין, זה שלי. אמר לו הבל, מה פתאום? זה שלי. מקום בית המקדש, הקורבן שלי התקבל, אז המקום הזה שעליו יבנה בית המקדש שייך לי. קם עליו אחי והרג אותו. במה הוא הרג אותו? מה? שיניים. שיניים. זה לא כתוב במדרש. את השני שכבר אומר לי זה שיניים, אני לא יודע מה המקור לזה, ראית את זה באיזה מקום? מישהו אמר לי נשחור, אני לא ראיתי. אני לא ראיתי במדרש, אני אגיד לך מה כתוב במדרש רבה, בראשית רבה פרשה כ"ב. רבי שמעון בן גמליאל אומר בקנה הרגו, שנאמר וילד הרגתי לחבורתי דבר שעושה חבורה, תפס מקל והכניס לו מכות עד שהרג אותו. רבנן אמרי באבן הרגו, שנאמר כי איש הרגתי לפצעי, דבר שעושה פצעים. רב עזריה ורבי יונתן בר חגי בשם רבי יצחק אמר, נתבונן קין מאחן שחט את אביו את הפר, הוא ראה איף אבא שלו הקריב את הקורבן, ומשם הרגו, ממקום הצוואר, ממקום הסימנים. אלה שלושת הדעות שמופיעים במדרש רבה, ייתכן שיש מדרשים נוספים, שמעתי כבר היום פעם שנייה מישהו אמר לי שכתוב על ידי נשיכות. אני לא מצאתי במדרש רבה, לא מצאתי אינו ראיה, יכול להיות שבתנחומה, יכול להיות בשימוני, יכול להיות במדרשים רבים, יש הרבה מדרשים, יכול להיות שזה זוהר. אני לא ראיתי, אני מקריא לכם מדרש רבה. אומרת התורה, ללמך היו שני נשים, האחת קראו לה עדה, והשנייה קראו לה צילה. צילה ילדה את טובל קין, לוטש כל חורש נחושת וברזל. הוא היצרן של הברזל הראשונה בבריאה, הוא יצר ברזל. שואל רשי, מה זה טובל קין? או קין או טובל, מה זה שני שמות? אומר רשי, לשון תבלין, שטיבל והתקין אומנותו של קין לעשות כלי זין לרוצחים. אמר טובל קין, אומר מה, יצטרכו להרוג אחד את השני, אז הוא ייתן לו עם הבוטות עד שימות, יזרוק עליו אבנים עד שימות. מה זה, איזה מין דבר? ינשח אותו עד שימות? לא, נייצר סכין, טק, מכה אחת זה בתוך הלב ונגמר הסיפור. זה נקרא טיבל אומנותו של קין. הוא אמר, קין, אני צריך לעבוד הרבה כדי להרוג. אני מקצר את ההליך. הרמב"ן כתוב שהנשים של טובל קין מאוד כעסו עליו. גם למך, הוא זה שלימד אותו לעשות את זה, כתוב שכעסו עליו, אמרו לו שהוא ישלזם על זה מחיר, אז הוא אמר, מה פתאום? לא הכלי הוא הורג, הבן אדם הורג, זה לא משנה ממה הוא הורג. אם הוא הורג, אם משהו הורג, זה לא שאני ייצרתי את זה. הוא יכל להרוג אותו גם באבנים. אני רק שכללתי את זה, אז אין לי אבון בשכלול של הרצח. זה לא נושא שאני עשיתי.
מי שעומד מאחורי הרוצח הוא האשם, זה לא משנה מה הוא עושה. טוב, הוא היה הרצרן הראשון, יוצא על פי זה. אני רוצה לומר בדרך הדרוש, ואת הדרך הדרוש הזה הגעתי דרך מגלי עמוקות, אבל זה נוגע לפרשת שבוע הבא, לפרשת ואתה תשווה. יוצא שהמחלוקת הרצח הראשון בבריאה היה סביב בית המקדש. הרוצח הראשון שרצח זה קין את הבל, על מה? אומר רב יהושע דסכנין, למה? הם רבו על מקום בית המקדש, זה אומר בחלקי וזה אומר בחלקי. שם היה הרצח הראשון. מי טיבל את המקצוע הזה? תובל קין שכלל את זה על ידי ברזל. אומר הקדוש ברוך הוא, ברזל שמטבלים כדי לשפר את המקצוע של קין, זה תובל קין, לא ייכנס לבית המקדש. לכן אסרה התורה שימוש בברזל בבית המקדש. למה? כי הרצח הראשון סביב בית המקדש היה באמצעות הקין שהמשיך לטבל את זה, זה תובל קין, הוא המשיך את אותו מקצוע. המקצוע הזה של תובל קין קיבל אותו עשיו במתנה. עשיו קיבל אותו במתנה מיצחק אבינו. יצחק אבינו הבטיח לו שהוא יהיה רוצח. על חרבך תחיה. זאת ההבטחה שהבטיח יצחק אבינו לעשיו. אתה, המקצוע שלך, חרבות. זה המקצוע. ישמעאל לא אחז בידיים שלו בחרב. ישמעאל קיבל להיות רובה קשת. הוא התעסק יותר עם עניין של קשת, לא עם עניין של רצח באמצעות כלי שנקרא חרב. כשהלכו שמעון ולוי אחי דינה, לקחו את החרב והרגו את כל תושבי שכם, מה אומר להם יעקב אבינו אחרי זה? אתם עושים פעולה כמו שעשיו. כלי חמאס מכורותיהם. אומר שם רש"י, לקחתם את האומנות של עשיו, האמנות הזאת אומנות של רצח באמצעות חרבות. עם ישראל אין לו שום קשר לנושא של ברזל. הוא לא עסוק בזה. אז במה ישראל נלחמים? לעם ישראל יש חרב. החרב הזאת נמצאת בתוך הפה. בפה של האדם יש לשון שהיא מושכבת ונראית עם זווית כמו חרב, ולזה קוראים בחז"ל בשם חרב. אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, כותב התרגום. מה זה חרבי? בצלותי ובאותי. אנחנו אומרים כל יום בפסוקי דזמרה, וחרב פיפיות בידם. לאדם יש חרב בתוך הפה. החרב זה הלשון של האדם. כותב רבנו בחיי בפרשת ויחי, דע לך שכוחה של תפילה כמוה כמו חרב. זה הכוח של תפילה. כמו שהחרב דוקרת, ככה אותו דבר עושה תפילה. התפילה יש לה כוח לבקוע בדיוק כמו שהחרב בוקעת. אם אלה הם פני הדברים, נוכל עכשיו בעזרת השם להבין יסוד, והיסוד הזה יכול להביא אותנו לקראת החודש הזה ולקראת המצב שבו אנחנו נמצאים. חז"ל אומרים, מגלים לנו חז"ל, שבית ראשון נחרב בגלל שפיכות דמים. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. כך אומרת הגמרא ביומא דף ט'. שפיכות דמים בפועל, לקחו חרבות והרגו אנשים. בית שני, אומרת הגמרא, לא נחרב בגלל ששפכו דם. בית שני נחרב בגלל שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? ישו לשון בחז"ל שמשתמשים בו. היו דוקרים זה את זה בחרבות שבלשונם. היו דוקרים אחד את השני בחרב שבלשונם. אם דקרו אחד את השני בחרב שבלשונם, זה הסיבה שחרב הבית השני. לקחו את החרב הזאת שהשתמשו בה, צריכים להשתמש בה לצורך תפילה, והשתמשו בה כדי לדקור את אחד את השני, ונחרב הבית. אנחנו נמצאים בפרשיות שעוסקות בענייני המשכן. המשכן זה רק דוגמה לעניין המקדש. הבית השלישי, כידוע לכולם, ייבנה על ידי הקדוש ברוך הוא. גם הבית הראשון נבנה על ידי הקדוש ברוך הוא, כך כותב האדמור מבלז. אנחנו אומרים את זה בהגדה של פסח. הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו לארץ ישראל, למה? הוא בנה לנו את בית הבחירה לכפר על כל עוונותינו. לא כתוב שאנחנו בנינו את בית הבחירה. אומר האדמור מבלז, כתוב, הוא בנה לנו את בית הבחירה. הקדוש ברוך הוא בנה. זה רק היה נראה כאילו אנחנו עושים, אבל הוא בנה. בית המקדש השלישי ירד באש, כך כתוב. כי אתה השם באש הצעת ובאש אתה עתיד לבנותה. בית המקדש השלישי כולו ירד מן השמיים. בשלמותו, כך יסלדו לנו מחז"ל. דבר אחד אני רוצה לומר, אנחנו נכנסים לחודש אדר. רק מי שהעיניים שלו לא רואות והאוזניים לא שומעות, לא שם לב למה שמתרחש פה בסביבה. מסביב לעם ישראל אנחנו אי קטן, בעולם הכל רועש וגועש. הכל רועש וגועש.
כאן מן העבר השני מתנהל שם מלחמה שהנביא כבר חזה את זה. זה לא דבר ישן. תפתחו את הנביא, הנביא כותב את זה במפורש, נקרא את הפסוק בפנים. כותב הנביא בספר ישעיהו: וסכסכתי מצרים במצרים, ונלחמו איש באחי ואיש ברעהו, עיר בעיר, ממלכה בממלכה. אמן. כך כתוב. זה קורה, אתה לא צריך לגמת, זה קורה. זה קורה. מה אנחנו יודעים? מה מתנהל פה? למה זה מתנהל פה? אין לנו מושג. זה עובר ממצרים, זה עובר לירדן, משם לסוריה, כל אחד רועד לו הכיסא. כל אחד רעידת אדמה. הקושי בארצות הברית השתגע על כל הראש. יש לו עוד אחד פה ידיד, הולך להביא את, לא זוכר, קוראים לו בלדי או השם יוצא, יודע איך קוראים לו, הולך למנות פה את האחים המוסלמים במסגרת הדמוקרטיה, שהקושי הזה, שגם כן חלק מהפיכה של העולם שהתהפך על הראש, והלך לבחור קושי מוסלמי לראש הדמוקרטיות בעולם, זה חלק ממה שמתנהל בעולם, שהקדוש ברוך הוא מכין אותנו לגאולה. רק אדם שלא רואה אומר, מה שמעניין אותי זה הבלו, הבלו של הדלק. אתה לא נורמלי, אתה לא יודע מה הולך פה, זה מה שמעניין לך כרגע, עוד שקל וחצי בלו של דלק, אתה לא רואה שכל העולם כתבערה, בשעה אחת יכול כל העולם להתהפך, אך מניג'אד הקטן הזה משתלט ברגע אחד, הוא מגיע למצרים, הוא לא צריך טילים ל-2,000 קילומטר, יש לו טיל של 150 קילומטר ממצרים עד מרכז הארץ, ברגע הוא מגיע לפה. אתם לא פותחים עיניים? אדם שרק סוגר עיניים אומר, שמה, מה זה אותי, אני מעניין אותי, מתעסק רק בעליית מחיר הדלק. זה לא נכון לעשות ככה. מצרים וכל מלכות אדום, שזה מלכות ארצות הברית כרגע, זה המושג של חרב, זה המצע שלהם. לנו אין תקנה, יש לנו רק תקנה אחת. כל זמן שהכל כל יעקב, אין ידי עשיו שולטות. אנחנו אין כוחנו אלא בפה. נמשלה כנסת ישראל לתולעת. שמיר! כמו השמיר בוקע, מהתחלת ההר עד הסוף, כוחה של תפילה, לשון שבפה, לפקוע רקיעים. נכנסנו היום לחודש אודר, נכון, זה חודש אדר ראשון. אבל כתוב בחז"ל, איך ניצלו מגזרת המן? מה אמרה אסתר המלכה? וצומו עליי, ואל תאכלו, ואל תשתו, שלושת ימים, גם אני ונערותיי נצום כן. מה היא עשתה? היא נכנסת מבני אחשוורוש, היא אומרת לו, אני יודעת מה קורה. מי שנקרא לבוא למלך אשר לא כדת, אחת התולמית, אני יודעת מה הולך לקרוא. התשובה פשוטה מאוד. אין כוחנו אלא בפה, זה הכוח. כתוב בגמרא במסכת מגילה, שהקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר את עם ישראל בתשובה, מה הוא עושה? מעמיד להם מלך קשה כאמן, בגזרה. מה עושים כולם בגזרה? כולם מאוחדים ומתפללים ביחד, כי מבינים שזה הכוח היחיד. נכנסנו לחודש אדר, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את החודש הזה לששון ולשמחה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.